סדריק. לא אוהבים את זה ביציעים של אוהדי הפועל ירושלים, את אנסה זה לא מעניין, ואנסה מנסה לשלוח את הכדור, שכובש! אנסה הגיע לטדי. ואולי לזכות בכדור, זה לא קרה. זה לא קרה בבצעת השני, כבר דהירה קדימה אל תוך הרחבה של אנסה, מזווית קשה, ממתין, לא יכול לבעוט, אולי עכשיו צריך לבעוט! וזה! פרצת עם אנסה, שכטר מחכה כבר באמצע, ואנסה הולך... פנימה! איזה שער ענק! אלה קרנות, איפה שאני רץ הכדור היה הולך צד שני, עד שם שלב אמרתי, טוב, נשאר בהגנה, חבל למאמץ. אז ויתור באמת מהשחקנים שהכדורים, הוא יודע פשוט לאן ללכת. בארץ, זה גיל 35, מחוצה מספר 17 בשפיץ של הפועל באר שבע, בינתיים תראה את אנסה, רוקד כאן על הדשא ונותן את הכדור למיכה. הגיעה מהליגה השנייה בצרפת, ליגה שהצמיחה הרבה מאוד שחקנים גדולים שעשו דרך יפה במכבי חיפה, מאמינים שהחלוץ הזה בגיל 27 יכול להיות שובר שוויון. עכשיו פה בבאר שבע, ולא זה לאלדר לופז. לפי ראות עיניו של השופט. המסירה הכפולה לא מספיק מדויק בטרות, בדיוק מה שאנורטוזיס רצתה להשיג, ראינו את הפתיחה שלה, הרבה מאוד אנרגיות, אבל עכשיו בצד השני אנסה עם הטעיה טובה, אנסה יכול להשוות, זה כדור טוב הקולאצה. טרנר יצקה מגירה bardzo dobrze w tej trzyosobowym bloku się prezentuje, tymczasem błąd i bramka, niestety przegrywamy 0-1. Coś nie... Kadur cholef, meal ruso sel Vitor, magia de Tibi, że kimat, mat kobes, i na chrzab, i na izdamu ta kula, cebo, la kora! Kalo tofa. זה הכדור הולך אל העמוד! איזה כדור אדיר! שתפגוש את הכדור הזה ושוב אנסה מנסה לבד, סומך על המהירות שלו ועל זהירות הרגליים, והוא זריז מאוד ברגליים. אושינגטון, אנסה יוצא קדימה כמעט לבד בהתקפה הזו, ממשיך לרוץ עם הכדור הזה, זה מסוכן, אנסה! וזה נראה של חדרה, שחסרה בעצם את שני הבלמים שדי פתחו איתה את העונה, גם סיסה. בוא נראה את הביתה הזאת מרחוק. מה תגידו? מורגן לאנסה, הנה מורגן עם הכדור מול כל ההגנה של... מול ההגנה, מכניס את זה יפה לירדן כהן, זה שחה זהו הרשיד, שאיכשהו נבלם, ואנסה שולח את הכדור הזה לחוצה. וואו, איזה פספוס של רענן, איזה פספוס ממהרת, ויסאם רבח מול אנסה, רועי לוי במרכז, גם שמש, הנה הזדמנות, בני שם פנוי אולי. להיות אחת מיחידות הסגולה שהצליחו להבקיע מול טננבאום, אנסה, מנסה בבועט! וואו! איזה שער! רוב ההתקפות של רעננה במחצית השנייה מצד שמאל עם עמית כהן שמצטרף קדימה, עכשיו זהו אנסה עם העקב לעמית כהן. אבל שם זה נעצר, ספירובסקי כאן. הוריד! רעננה יוצאת מזה בשלום, נימני שולח את זה לאנסה. אנסה מתגבר על ברקמן, איזה יופי של מהלך של יוג'ין אנסה, אבל ועכשיו יוג'ין אנסה ישלח קדימה, שמש מחכה לו במרכז, אנסה, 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 ושמש מחמיץ שם את הכדור ומחמיץ הזדמנות לעשות כאן הרשיד, כדור טוב, אנסה משתלט וזה מעל השער. פעם ראשונה שיוג'ין אנסה לקבל כדור ו... אתה יכול לענות לי על זה? כל שבוע מתחבטים עם העניין. אני, אם אני מאמן במגרש, כבר ב-20 דקות ראשונות אני כבר עושה חילוף.
לא בחצי, מחכה לחצי. אני כבר רואה את ה... אולי נראה עכשיו את ה-3-0. יוג'ין אנסה מול איתי עוזרי בצד השני גיא בדש. אנסה מהיר ממנו, אבל עוזרי פשוט חובט בו. אולי נראה כאן את הכרטיס האדום השני, אבל לא. הנה הרמה של מלכה, לא הרמה, כדור שטוח, ולא יצא מזה שום דבר. אולי תצא מזה מתפרצת של רמלה. תראו את אנסה. תראו מה עושה שם יוג'ין אנסה, אבל המסירה לא מספיק מדויקת. Beginning to open up here. Again, it's a good recovery challenge from Camorzi. They've been robbed on the edge of their own area. Wild effort in the end.